מה קרה? מה הוא רוצה? איפה אנחנו בגיל שלהם היינו עובדים? מה? לא יפה. מה? מה הוא רוצה מה? לא, איפה? בגיל שלהם היינו עובדים, איפה מבקשים? הייתי עובד אצל אבו אהרון, זוכרת? כן, זוכר, אני אומרת לתמיד, לכן הייתי בגיל שלהם. ועוד נותנים. תיזהר. של מי הנעל? תשאיר את זה של מישהו. תניח את זה. תניח. תניח את הנעל. טוב שנחתם, נחתם. נחתם מהלחץ. אז איפה אבא שלו בבית?